לפני שאני מתחילה, אני רוצה לספר לכם סיפור אמיתי שהשבוע נפל עליי האפיפיור. עכשיו, אני מתרגמת מאיטלקית לעברית, וקיבלתי הזמנה מערוץ 2 לתרגם את האפיפיור. סיפור אמיתי. עכשיו חזרתי משמה, שמתי תמונה בפייסבוק, בשביל שיראו שאני לא מספרת סיפורים, שזה אמיתי היה. אז מישהי כותבת לי, מבחינתי, את היית יכולה להיות האפיפיורית. אז זה נתן לי רעיון, אמרתי, וואלה. ובגלל שעקבתי אחריו יומיים רצוף, כאילו הייתי ממש צמודה אליו, אז ראיתי מה העבודה. מה העבודה? את הולכת עם סמלה, גלימה לבנה, יש אחרייך מישהו שכל פעם שהרוח באה ומחסה, אז הוא מנער לך את זה. את הולכת מתחנה לתחנה, כל תחנה מישהו מנשבר את היד, את הרגל, את הסמלה, את משתחווה פה ושם, וזהו, זאת העבודה. אמרתי, כאלה קלות, אמרתי פה, למה פה צריך להעמיד מועמדות לנשיאות? זה קטן עליי. אמרתי, אני אישה עם יכולות. אני הולכת ישר לטוב, אפיפיורית. עכשיו אמרתי, מה הבעיה? הבעיה שהאפיפיור צריך למצוא שם. אי אפשר, אני לא יכולה להגיד לי, שמה נגיד ילדים מנפפים בדגלים, ויבה לפאפה, ויבה לפאפה. תארו לכם היו אומרים, ויבה לפאפה, ויבה לניבה. זה לא עובד. צריך שם. אמרתי, איך אני אקרא לעצמי? אמרתי, האפיפיור הזה דווקא נחמד. קוראים לו פרנציסקוס. אז אני אקרא לעצמי האפיפיורית פרנציסקוסית. שם חיבה, קוסית. למה ארוך כזה בלטיני? אמרתי, זה לא מתאים. אמרתי, האפיפיור שלפני זה, קראו אותו בנדיקטוס. אמרתי, סבבה, אז אני אהיה האפיפיורית בנדיקטוסית. שם חיבה, טוסית. אמרתי, זה לא נשמע טוב. האפיפיור שלפני זה, קראו לו יוחנן. אמרתי, זה טוב. האפיפיורית, יוחננה. שם חיבה, חננה. אמרתי, ספק. ואז אמרתי, איזה כובד, אני צריכה על הראש שלי גם את האב, גם את הבן, גם את רוח הקודש. למי יש כוח לסחוב את זה? יותר טוב סטנדאפ. אז חזרתי לסטנדאפ. אני הרבה פעמים רציתי לעשות סטנדאפ, וגם עשיתי פעם, לפני כמה שנים הלכתי, זה היה בצוותא 2, 12 בלילה, ואני הכנתי חומרים, ככה על איזה עניינים שהיו לי עם איזה קושי. טוב, אני באה לצוותא, אני רואה מולי ערימה של ילדים בני 12, 14 גג. היה אחד גם, היה נראה לי 8 או משהו כזה. עכשיו אני באה עם החומרים שלי, הם לא צחקו. חשבתי את האמת, תארו לכם סבתא שלכם, ספרת לכם על עניינים שהיו להם איזה קושי. לא, זה נורא, זה דוחה, את האמת. אז הם לא צחקו. אז אני לא הייתי צריכה לדבר איתם על הקושי, האמת. וגם הערב, אני לא הולך לדבר על הקושי, למרות שאתם הייתם רוצים, אני תכף מרגישה, אני לא מדברת על הקושי. בשום אופן לא. אז אני קוראת לי איבה, אני בת 61, לא רואים מה, וחוץ מזה אני רווקה. רווקה? מי אמר שו? מישהו אמר שו, מה שו? מה שו? לא אלמנה, לא גרושה, לא פרודה, לא חד-הורית, לא לסבית, רווקה. That's it. בחורה יפה כמוך, לא יודעת. אז אני אומרת, איך אנשים אינטליגנטים כמוכם יתחתנו? לא ברור מה לא היה. ברור, מה לא ראיתם? לא שמעתם. אבא ואמא, לא ראיתם? דוד ודודה, לא ראיתם? שכן
רגע, לא ראיתם? מה לא ברור פה? כאילו, אני אומרת אפילו בטבע, חיות, תראו כלב, חתול, לטאה, מבה, מדוזה, סביונים, חרציות, אף אחד לא מתחתן. אפילו חיות שחיות בזוגיות, נניח, יודעת מה, פינגווינים, אווזים, לא מתחתנים. רק בן אדם משתגע. תודה רבה לכם.